יש בי המון לתת, אבל זה לא הזמן לצאת. בחוץ הבלגן, חסמו את דרך השלום וקרס לי המחשב. אז בוא ונעשה קצת זמן שקט, עוד רגע במיטה ליעט ליעט. איך אמרתי א' ויצא לי ב', עדיף לא לדבר כל הגוף רוטט. לקחת סיכונים איתך זה מצווה, בוא נפרק ונגיב מחדש. איפה השיטים שלך? לא זה לא מפחיד אותי בכלל. לקחת סיכונים איתך זה מצווה, בוא נפרק ונגיב מחדש. הזמן שלי יקר ואתה לי יקר, וכל מה שאגיד עכשיו הוא טיפה מסוכן. משחרר את העניין, לפעמים לא צריך לדבר, צריך להגע. איפה השדים שלך?